שלום לכולם, היום בהרצאה נראה איך אפשר להפעיל VPN בתוך קאלי לינוקס והמטרה שלנו להחביא את כתובת ה-IP שלי ובשביל זה אני צריך VPN VPN זה אומר שאני יוצא דרך מישהו אחר לאינטרנט כלפי חוץ, כלפי אתרים כמו What is my IP או גוגל תיראה הכתובת של מישהו אחר והתקשורת יכולה להיות בפרוטוקול pptp שמייקרוסופט מאוד מאוד אוהבים אותו הבעיה בפרוטוקול הזה, שהוא בפורט 1723, הבעיה שהפורט הזה חסום ליציאה, חוסמים אותי מלצאת החוצה לאינטרנט דרך הפורט הזה, כי בהרבה מקומות עבודה או מקומות ציבוריים מאפשרים רק פורטים מסוימים ליציאה, כי הם רוצים לשלוט על מי יוצא החוצה ואיך, ובשביל לפתור את הבעיה הזאת, ימצאו Open VPN, שהוא הרבה יותר גמיש. ומאפשר תקשורת בפורט 443 שזה ווב מוצפן, כי אילו אני הולך לאתר אינטרנט שהתקשורת בו מוצפנת, רגיל כמו פה SSL אתם רואים עם המנעול הזה, אבל במקום ללכת סתם לאתר אני גולש דרכו לאתרים אחרים, הקטע שאי אפשר לחסום את זה כי הוא חושב שאני הולך לאתר אינטרנט רגיל אז הוא נותן לי לעבור, הוא לא יודע שאחרי זה האתר ההוא אני דרכו יוצא לאתרים אחרים, אפשר גם פורט 80 שזה ווב לא מוצפן, אפשר UDP 53 שזה פורט של DNS, כאילו אני מתשאל את DNS שאלות, כאילו שאלת DNS לגיטימית, בפועל עוברת שם תקשורת מוצפנת של VPN כדי לצאת החוצה. OpenVPN הזה הרבה יותר גמיש, הוא יודע לעבור דרך פורטים שונים, כתוב כאן שאי אפשר לאתר אותו או לחסום אותו, כי OpenVPN מתחזה לתקשורת רגילה מול אתר אינטרנט כלשהו, ולכן הם ממליצים פה ברקומנדד, במקום pptp להשתמש ב-openvpn. למזלנו אנחנו ב לינוקס Linux, לינוקס openvpn כבר מובנה, זאת אומרת אני יכול לפתוח טרמינל. לכתוב Open VPN, ויש לי כבר את התוכנה הזאת מותקנת ומובנית בתוך קאלי, תראו כמה אופציות, כמה אפשרויות יש לה, אז אני רואה פה בקאלי לינוקס, כרגע מותקנת גרסת Open VPN 256, והיתרון שלה, שלא צריך ידנית לתת את כל ההגדרות, יש קונפיג פייל, קובץ הגדרות מוכן, כדי שאני לא אסתבך עם פקודות ידניות, ויש לנו פה באתר קבצים עם הגדרות. לדוגמה אני יכול להיות בתוך צרפת, אני יכול להיות ב-US1, כנראה שזה ארצות הברית, יש לנו פה כל מיני בנדלים, חבילות עם הגדרות מוכנות, בואו ניקח סתם איזשהו לינק, נניח FR8 הזה, נוריד אותו, והוא מציע לי להוריד את כובד זיפ הזה, vpnbook.com Book.com FR8, ואני עושה לו save file, ואני מוריד אותו, לוחץ כאן open, ואני רואה שבתוך המחשב הזה, בתיקי הדאונלוודס, יש קובץ זיפ שהורדתי. אני נכנס לתוך הזיפ הזה, ויש פה קבצי הגדרות מוכנים עבור חיבור בפורט 80, עבור חיבור מול שרת FR8 בפורט 443, חיבור בפורט 53. ואני אקח את קובץ ההגדרות הזה, אני אשים אותו פה. הנה הוא כאן. בואו נוריד עוד אחד, למקרה שיחסמו לי את ה-IP, נוריד נניח US2. United States, כנראה שזה ארצות הברית, גם אותו אני אוריד, אני עושה safe file, אוקיי, לוחץ פה על האייקון של ההורדה, יש לי כבר שני קבצי זיפ שהורדתי, פותח את התיקייה עם הזיפ השני, הנה פה ב יש לי גם את הזיפ השני עכשיו, נפתח אותו יש פה תוכנה גרפית שפותחת זיפ וגם כאן אני אקח פורט 443 שזה HTTPS, ווב מוצפן כאילו אני גולש לאתר אינטרנט כלשהו. אז יש לי פה שני שרתים, US2 ו-FR8. בואו נתחבר דרך ה-FR8 ואחרי זה דרך US2. מה זה אומר אחרי זה? אי אפשר בו זמנית, רק אם אני נחסם בשרת הזה אני עובר לשרת הבא. את קבצי ההגדרות האלו אני אשאיר פה ב למרות שאני לא צריך אותם ועכשיו אני פותח פה טרמינל, נכנס לתיקיית דסקטופ הנה אני בשולחן העבודה, אפשר לראות את כל הנתיב Home Callי דסקטופ אפשר לעשות ls ולראות פה שיש לי את הקבצים האלו בתוך התיקייה הזאת למעשה שולחן עבודה זה רק הצגה שונה של תיקייה כלשהי במחשב גם בווינדוס גם בלינוקס, האמת שאני לא אוהב ls אני אוהב ls-l לראות את זה ככה בעמודות בואו נתחיל חבר. קודם כל אני צריך לעבור למצב אדמיניסטרטור, סודו מינוס איי, ואני כותב את הסיסמה. הסיסמה זה קאלי, יוזר נאם קאלי, סיסמה קאלי, ועברתי לסולמית, ונהייתי רות, זה אומר שיש לי את כל ההרשאות במחשב, וברגע שעברתי לרות, שימו לב, התיקייה שלי השתנתה לתיקיית הבית שלו, סלש רות, אז אני רוצה לחזור חזרה לתיקייה שבה יש לי את כל הקבצים האלו, שזה הדסקטופ של המשתמש, אז אני מסמן את הנתיב הזה, ועושה Change Directory, ועובר עכשיו לתיקייה הזאת חזרה. ועכשיו אפשר לבדוק שאני בתיקייה הנכונה ויש את הקבצים, ls-l מראה לי שבתיקייה הנוכחית יש את הקבצים האלו, ואני בשעה טובה יכול לכתוב OpenVPN ואת השם של קובץ ההגדרות. אז שני דגישים, קודם כל אני חייב להיות במצב Root. כדי ש-Open VPN יוכל להגדיר לי כרטיס רשת וירטואלי עם כתובת IP שיש ביד ההוא, כך עובד VPN, שימו לב לפני שאני מפעיל אותו, אני אעשה פה טאפ חדש, אתם רואים? במקום הטאב הזה שאני משאיר אותו פתוח, אני רוצה להראות לכם בחלונית נפרדת שכרגע יש לי רק כרטיס רשת אחד עם IP הזה, ויש כרטיס רשת וירטואלי שנקרא לובק עם IP כזה. הלובק הזה זה לפנות לעצמך עם איזושהי תוכנה רוצה שבאותה תחנה ירוץ גם השרת שלה וגם הקליינט שלה שהיא תפנה לעצמה, יש כרטיס רשת וירטואלי שנקרא לובק והכתובת שלו זה מ-27.001, מבחינתנו אפשר להתעלם מזה, כלפי חוץ יש לי רק כרטיס רשת אחד ETH 0 עם IP כזה וכזה שקיבלתי באופן אוטומטי משרת DHCP. אז אני רואה שיש לי כרטיס רשת אחת. ברגע שאני אתחבר ל-VPN, אתם תראו שנוצר כרטיס רשת נוסף. רק כדי להתחבר הוא מבקש שם וסיסמה, בואו נראה, יש פה למטה שם וסיסמה, זה היוזרניים, פייסט קלייבורד, וזאת הסיסמה, כבר הכנתי אותה מראש, שיהיה לי נוח לעשות קופי פייסט, אז אני עושה כפתור ימני, פייסט קלייבורד. והנה הוא מתחבר, מתחבר, תסתכלו דרך אגב, הוא יוצר פה כרטיס רשת וירטואלי, אתם רואים פה כתובות IP, אפשר לראות שהוא סיים, completed, ואת החלון הזה אסור לסגור, כי זאת התוכנה של ה-VPN, אם נסגור אותה נתנתק מכל ה-VPN, כי מה שעושה בפועל את כל ה-VPN זאת התוכנה הזאת שרצה כאן, שזה OpenVPN, ושימו לב מה היא עשתה, אני עושה עוד פעם ifconfig, ואני רואה פה שיש פה כרטיס רשת חדש, אחרי הלו-בק, שנקרא tunnel 1 זה השם שלו ויש לו כתובת IP חדשה זאת אומרת במחשב שלי נוצר כרטיס רשת וירטואלי